הגפניקים יעשו את שלהם. רמי אדר נמאס, עוברים לאזורית, או לפחות מרים אזורית. טישמן לעוד אחת, יפה, יה, טישמן. המעניש. והנה, בשעה טובה ומוצלחת. עוד שחקן מצטרף, שהשחקן השלישי יקלע פה. ולמרות המסירה הנהדרת הזאת פה לבלייזר והסיום הנחמד, מי ש... הוא כבר צלף מחוץ לקשת כמה פעמים היום. טישמן לשלוש. נמצאת עם הלוח! אתה יודע, אני רואה, אני בעזבית שלי, אני אומר, הכדור הזה לא יתקרב בכלל. איך זורקים עם הקרש, שים לב. אתה מעיף לכיוון. רק רשת. זה נראה, זה נראה סבל חלק. ועכשיו, לטבעת נחסם שם. ועכשיו נועם דוברת. איזה הטעיה, הרים את אמפטון. המילטון מוציא את זה החוצה. כולם היום יורים באחוזים מדהימים. גם טישמן קשה, אם אתם עכשיו מצטרפים אלינו, רק נספר. במהלכה תקבלו את הגרלת חצי גמר גביע המדינה. ששתי הקבוצות האלה, חלק ממנו כמובן. ענקית עכשיו, תראה, אחד, ללא כדרור. גם קלי מתעשת יפה מהניסיון של פישר להוציא לו את הכיסא מבין הרגליים. אתם... להודעה, אנחנו לדקות האחרונות של המחצית. ציון טישמן עולה לדקות ראשונות, כמו של המילטון, מצליח לחטוף את הכדור, ועכשיו סווינג עד הטבעת. סווינג מסיים עם עוד שתי נקודות, שש נקודות כבר לסווינג. טישמן, וויליאמס עולה, וויליאמס מסיים שתי נקודות. טישמן מקבל את החסימה מוויליאמס, נותן לו עכשיו כדור לבד לגמרי, וויליאמס מסתובב, מניח שתי נקודות. הופה, הופה, גם הראשון לציון יודעים לעשות את האליופ הזה. הפועל ירושלים 18-16 למכבי ראשון לציון. עד עכשיו אין תלונות. תשמע. מכניס כדור למונרו, מוצא את עצמו לבד לגמרי. עוד פעם ראינו בלבול שם בהגנה החיפאית. דוברת. טישמן לשלוש, יש לו. את הטיפול של טי.ג'י קליין. קבל. קבל, יש לנו גאנר חדש בליגה, קוראים לו נמרוד טישמן, לא מחטיע עד עכשיו, הוא שם את השלשה הזו, והולך לקו. תראה, העונה שעברה הסתיימה ביכולת C של נמרוד טישמן, באמת יכולת C של שחקן שנדמה היה שבאמת... שוב טישמן. בלייזר חופשי, בלייזר משחיל. למהלך האחרון, תראה את החסימה פה של בלייזר על הגב של יוגב אוחיון, מה שקופה תגובה של שחקני חולון ועוזר לאוז בלייזר להשתחרר בסיומו של המהלך. מונרו מול קליין, לא זורק, מעדיף את אריסון שמסתובב, שלא זורק, נותן לטישמן שחייב לזרוק, ראשון ה-24 מתאפס. נמרוד טישמן, אייסמן. הרכב הנמוך הזה, כמה פוזיישנים, עכשיו חזר להרכב היותר קונבנציונלי עם קלי ומונרו ביחד. צד השני. חיתוך יפה ומסירה יפה של טישמן. בשורה התחתונה, 8 ריבאונדים בהתקפה לירושלים. הנה טישמן, נמרוד לוי לא שם לב, הוא הסתכל על טישמן כשנועם אביבי חתך לו בגב. אריאל, לטישמן יש לה שעה, שנכנסת לו. הנה הסל הקודם עם הנעת כדור היפה. המילטון הגיע למצב שאין לו אפשרות לזרוק מאחורי קו הקרש. סירה אחת ועוד אחת עד השלושה. נפל בידיים של טישמן. מונרו רוצה בצבע. מונרו נועל יפה את לוי מאחורה ומשם זה קל. אתה יודע כמה זה ב... פי שלוש שלשות מכל ראשון לציון היום. הנה עוד פעם, תנועה והמשחק התקפה של מכבי ראשון. נשחק את ארבע עונותיו הראשונות כמקצוען בליטא. לפני שלוש שנים עבר לפולין. עכשיו מראה לנו טישמן, איך משחקים כדור. נאה ואלגנטי. טישמן. אין קינצי מאוד אחת. טישמן.
להנקינס, שקורא עכשיו לגב, בקלות, את הנקודות, את הנקודות להנקינס, קולמן עם הנגיעה. נשאר בתחומי המגרש, שתי שניות אחרונות, תשמן צריך לזרוק, זורק, וקולע! עוד תשמן. נשאר גם את הריבאונד הזה, אריאל. תשמן, משאיר את זה לאביבי! מה אתה אומר? שיכול היה לזרוק מהפינה, בחר בחדירה, וכאן טישמן שלא הצליח כל כך במהלך ההגנתי, היידה פלטין. היידה פלטין, באמת, דיברנו על החבר'ה הצעירים של חולון שאיבדו את ההזדמנות, שבינתיים שיבצע את האווירה טישמן, אבל פלטין הוא אחד מהם, דניאל ססון במעט שקיבל. כן, לא יודע, אבל לוקח חלק מהמחמאות בחזרה. טישמן להנקין, ויאללה רחבה. כדור גדול. כדור גדול של טישמן, בדיוק במקום הנכון. ובמצוין של נמרוד טישמן. ולא אני עומד להתקנים. טישמן הנכנס בשעה ג'י כהן, וכל העולם. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל